אני לא באתי פה לדבר, באתי יותר לשמוע. סדנה אמרתי שזה בשבילי, בשביל ללמוד, לא בשביל ללמד. אתם שעסוקים בלהדים, יודעים יותר טוב בלהגיד מה שאני, אבל בכל אופן, חזקה עליי דברי הרב ברוך, שאימור מבקש, אז אני לא אסרב. מה שרציתי לומר קודם כל, לברך אתכם ואת הרב ברוך במיוחד על היוזמה הזו לארגן מפעם לפעם סדנאות שבהם מלבנים פנים ושבת אחים גם יחד, דברים עומדים על הפרק בעצם בתי הדין. ואם אני בכל אופן רוצה לומר משהו, נראה לי שזה מה שאפשר קצת לרענן בבתי הדין, אולי לרענן גם את הנושא הזה, באיזה סימן זה תקפ"ח, סוף חושן משפט, גם זה חושן משפט. מה שנאמר בחושן משפט, בסוף שולחן ערוך חושן משפט, לגבי מי שעל פי הגמרא בקידושין והגמרא בבבא קמא, הגמרא בבבא קמא לגבי התוקע לחברו, הגמרא בקידושין בקשר למי שקורא לחברו ממזר, רשע או כתוב שם עבד, שיש בהם כללים, ולכאורה זה דברים שאולי אנחנו נמנעים מלעשות אותם, אבל אולי כדאי למנות בתי דין או קצת לגרום לכך שבתי הדין יתמחו בעניינים האלה, כדי שבאמת יהיה איזשהו, בהלכה בשולחן ערוך מעניין, מופיע כאן דברים קצובים, זה שקל ל-10 שקלים, זה כנסות, כנסות קצובים. אז יכול להיות שצריך את הדבר הזה כדי לגרום לכך שאנשים יימנעו מלפגוע אחד בשני, וגם בצורה אלימה וגם בצורה מילולית. והיום שהדבר הזה די פרוץ, אז יכול להיות שבאמת צריך לעשות את זה. לא יודע אם אתם חשבתם על העניין הזה, דיברתם החוק על... החוק לא מרשה את זה. מה? החוק לא מרשה את זה. לא הבנתי. החוק לא מרשה לעשות עונש, רק עם בוררות ויש הסכמה שזה היה שווה. החוק לא מרשה להקים בתי דין שעשו עד שיד אישו. החוק לא מרשה. אבל אני חושב שזה מה שבכל אופן צריך, קודם כל להמליץ, לנסות לחשוב על בצוות איזה עונשים באמת לעשות את הדברים שפרוצים באופן מיוחד, יש דברים שפרוצים בהם באופן מיוחד, ועליהם לקבוע דברים שבאמת אדם יצטרך להכן, לפחות קודם כל בין האנשים ששומרי תורה ומצוות, לגבי מה הדברים האלה כן יהיו משמעותיים, ומתוך כך הדברים גם יעברו הלאה לאלה שאינם דווקא שומרי תורה ומצוות. נראה לי שהנושא הזה של בן אדם לחברו, לשפר קצת את האווירה ולגרום לכך שאנשים באמת יהיו בעלי מידות טובות ובאמת יוכלו להסתכל על כל אחד על חברו בצורה הטובה של לבי דן כל אדם לקו זכות, זה יהיה באמת דבר נכון אם באמת יגרמו לכך שימנעו מדברים של יש בהם פגיעה וזלזול בזולה, וזה דבר שכדאי לגרום לכך שהמודעות תהיה הרבה יותר גדולה לגבי העניין הזה. זה אם צריך משהו לומר, אז אני אמרתי. מה? מה שאמרו פה, שאם המועצה, מועצת הרבנות הראשית, היה עושה תקנה בזה, זה היה מתקבל בכל הציבורים, אז אנחנו מסתכלים על הרב, הרב הוא חלק מועצת הרבנות הראשית, תאמר מועצת הרבנות הראשית, יקחו את זה לידיים. הרעיון להעביר את זה למועצת הרבנות. הרעיון להעביר את זה למועצת הרבנות הראשית, שתמליץ, אולי מכאן להוציא איזה מכתב המלצה, בקשה למועצת הרבנות הראשית, לקבוע איזה תקנות בדברים האלה, זה, אני חושב שזה נכון. טוב, יישר כוחכם, תמשיכו הלאה בדין הטוב והנכון שאתם דנים, יהיה השם עמכם, יהיה לכם סייעתא דשמיא בכל דין תורה, צריך שיהיה גם סייעתא דשמיא. ברוכים תהיו. יישר כוח לרב, עוד דקה אחת.